כן. מניות. ברוך השם, נשיר. איזה שיר בעזרת השם קודם. נפשי, נפשי חמדה, חמדה בצל ידיך. אוי לדעת, אוי לדעת, אוי לדעת כל רסודיך. נפשי, נפשי חמדה, חמדה בצל ידיך. אוי לדעת, אוי לדעת, אוי לדעת כל רסודיך. ירב, ירב נא שיחי, שיחי עליך, כי נפשי תרוג, כי נפשי תרוג אליך. ירב, ירב נא שיחי, שיחי עליך, כי נפשי תרוג, כי נפשי תרוג אליך. נפשי, נפשי חמדה, חמדה בצל ידיך. אוי לדעת, אוי לדעת, אוי לדעת כל רסודיך. כשאדם הולך בדרך האמונה, אז הוא מקבל חוכמה, כמה שהוא מקבל חוכמה, הוא יותר ויותר מקבל שפלות וענווה. אדם צריך לדעת שהשם בורא עולם הוא כמו צל של הבן אדם. איך שאתה הולך עם בורא עולם, ככה בורא עולם הולך איתך. אתה מאמין בשם, אתה בודח בשם, בורא עולם גם איתך. והכל מסתדר לך, הכל לך כסדר. וזה מה שקיבלנו את התורה, אז אמרנו, וזאת שקיבלנו את התורה, זרקנו את השכל וקיבלנו את התורה. אז אדם צריך לזרוק את השכל בכל מצב ומצב. קודם כל לזרוק את השכל, להיות רגיל בזה. להיות רגיל לזרוק את השכל לפני כל מעבר, בכל מצב. קודם כל אני זורק את השכל. להקדים את האמונה לשכל. להקדים את האמונה לשכל בכל מצב. עם ישראל, כשיצאו ממצרים, אז כתוב שהשתמשו במלאכת אבותם. מה זה מלאכת אבותם? זה התפילה. שהם תמיד צעקו לשם, כל דבר צעקו לשם, כל דבר התפללו, ישר הלכו לשם, ישר ברחו לשם. אז גם כשאדם יש לו הרבה אפשרויות, הוא צריך קודם כל לצעוק לשם, לדעת שיש לו רק עצה אחת לפנות לשם. גם אם יש לך עוד אפשרויות. ופשוט צוק על הנפש, כי אדם נמצא כל הזמן ברדיפה עצמית. יש לנו כל הזמן רדיפה עצמית, מחלה שנקראת רדיפה עצמית. האדם צריך לצאת מזה ולהאמין בשם אמונה שלמה. בעזרת השם, בעזרת השם, נתחיל את הפרשה. ויהי בשלח פרעה את העם. אז באמת, קודם כל, עם ישראל נמצאים במצב, מה שנקרא, בכיתה א', ניסיון הראשון.
בעולם מוציא את עם ישראל ממצרים, ונותן להם ניסיון ראשון. מה זה הניסיון הראשון? שמקדימה יש את הים, מאחורים המצרים צריכים להגיע, ועם ישראל אין להם איפה מה לעשות, רק להרים עיניים לשם. אז זה נקרא ניסיון קטן. למה זה ניסיון קטן? למה זה אני אומר כיתה א'? למה זה ניסיון ראשון? כי חורה, אין לך עוד איפה לפנות. יש לך רק לפנות לבורא עולם. אין לך עוד איפה לפנות. איפה אין ימינה, אין שמאלה, אין אחורה, אין, יש לך רק בורא עולם. זה הנקודה שזה א'. וכתוב רק שאומר שלמדו אמונתם, למדו אמונות אבותם, שישר התפללו. כי אבות כל דבר ישר התפללו, ישר צעקו לשם. כל דבר הכי קטן, ישר פנו לשם. חסר להם משהו, פנו לשם. ולמה אני אומר ניסיון קטן? כי יש לי לפעמים אדם עם מצבים שיש לו עוד אפשרויות לעשות. יש לו עוד אפשרויות לעשות חוץ מתפילה, והוא צריך בכל זאת לבחור קודם כל בתפילה. קודם כל לבחור בתפילה. גם יש לך עוד אפשרויות. פה בניסיון עם הים לא היה להם הרבה אפשרויות. בסדר, אז לכן זה אני אומר, זה שרק לצוק לשם. אבל לפעמים אדם יש לו עוד דברים, ועוד דברים לעשות, ועוד השתדלויות, ויש לו לעשות. אתה צריך לדעת, קודם כל אני פונה לשם. קודם כל פונה לשם. לפני שאני עושה, מוכר בית, קונה בית, מכניס את הילדה תמוד תורה, ופה ילדה סמינר, פה זה קודם כל תפילה. מקדים את הכל לתפילה. זהו, זה, אדם צריך לצוק, לברוח לשם, לברוח לתורה. כל דבר לברוח לשם. וכתוב פסוק ד' פרק י' חיזקתי את לב פרעה ודף אחריהם. אז ברור להם כבר מראש, הוא אומר להם את התוכנית שפרעה הולך לרדוף אחריהם. והוא חיזק את לב פרעה. אבל ודווקא בשירת הים שכתוב מי כמוך באלים השם, מי כמוך הנהדר בקודש, רק אז קליפת פרעה נכנעה, שבאמת פרעה אמר אין, אין כמו השם, ואמר מי כמוך בעלים, זה פרעה אמר. ואת צריך לדעת למה זה ככה, למה דווקא כל כך קליפה חזקה זה פרעה, שכל המכות לא הכניעו אותו, כל המכות הוא עדיין המשיך לרדוף את עם ישראל. וזה ממש, רואים את זה גם היום, אפילו מה שקורה, אנשים אפילו עם הפלסטינים ומה שעשו לנו, עדיין יש אנשים שעדיין לא, הם חפים מפשע אומרים, הם זה, וזה קליפה כזאת, זה קליפת כפרו, אבל גם לא צריך להסתכל עליהם עכשיו איך הוא ככה. אנחנו צריכים להסתכל עלינו, שלא לנו את הקליפה הזאת, שלמרות כל המכות שאנחנו מקבלים, עדיין אני רוצה את התאוות שלי, עדיין אני רוצה דברים, ואני לא מסתכל מה השם רוצה. כי זה כל ההתבודדות, זה לבטל את הרצון שלי מרצון השם. מה השם רוצה? ככה אני גם רוצה. מה שאתה רוצה בעולם. זה כל העניין של ההתבודדות, זה לפנות לשם, לבטל את הרצון שלך מרצון השם. זה כל העניין של ההתבודדות. ולכן השם צילך על יד ימיניך, שבעולם מתנהג איתך איך שאתה מתנהג איתו. אתה הולך לפי התורה, אתה מתבטל לתורה, אפילו רק ברצון, אפילו רק בתפילה, אתה מה יכול? להתפלל, להתפלל. עכשיו תעזור לי, תוציאתי מתאווה הזאת, תעזור לי. אז בורא עולם גם איתך, הוא הולך איתך. אבל כשאדם לא חושב שהוא עובד על השם, והוא מעלים מהשם, אז בסוף, השם צילך, השם כמו צל, איך שאתה מתנהג, ככה בורא עולם מתנהג איתך, אתה חושב שהוא לא רואה ולא יודע מה שאתה עושה. אדם צריך להבין, בורא עולם יודע מה איתך ומה שאתה עושה. אחרי כל דבר, תגיד לו, קשה לי, רבו שלום, קשה לי לעמוד בתאווה. אז תעזור לי, קשה לי, תגיד לו את האמת. גם צריך לדבר עם בור עולם כמו אל חבר טוב. תעזור לי, בור עולם, חזק אותי. אז זה נקודה אחת, ולכאורה אפשר להגיד, שמע, הנה, אז לכאורה, כתוב פסוק, חיזקתי את לב פרעה, ודף אחריכם, וכבדה בפרעה, בכל חילו, בידו מצרים, כי אני אדוני ועשו כן. אז לכאורה, אם השם חיזק את לב פרעה, אז איפה הבחירה של פרעה? אז באמת, במכות הראשונות כתוב שפרעה הכביד את ליבו. אחרי זה כתוב שהשם הכביד את ליבו. למה? כי כמו שאמרנו, השם צילך, השם כמו הצל שלך.
איך שאתה מתנהג, מה, הוא, אתה, הוא הכביד את ליבו, נתן לו מכה, דם הכביד את ליבו. נתן לו עוד מכה, צפרדה הכביד את ליבו. נתן לו עוד מכה, כינים הכביד ליבו. אפילו שהתומים אמרו לו שאצבע אלוקים אלו, הוא המשיך. אז בורא עולם ראה ככה, אז הוא בסוף, בסוף הוא הכביד את ליבו. וזה נקודה, שאדם הולך בדרך מסוימת, דרך לא טובה, והוא לא לומד לקחים, והוא לא, לא עושה חרטה, הוא לא מתחרט, הוא לא מבקש סליחה, הוא לא מנסה לשפר את התא, הוא ממשיך, הוא זורם, הוא לא מקשיב. זה קליפת פרו. אז בורא אומר לו, אומר לו, אתה רוצה ככה? אז שאתה תרצה, עכשיו אני לא רוצה. זה מה שהיה פה. שפרו כבר נכנע, אומר לו, עכשיו אני לא רוצה. אני, הוא הכביד את ליבו. בורא עולם הכביד את ליבו. שהוא רצה כבר נכנע, הוא הכביד את ליבו. כי בברד כבר הוא נכנע. בברד שהוא ראה הפך הטבע, הוא נכנע. אבל אמר לו, עכשיו אני לא רוצה. לכן כתוב, השם אחרי זה, השם הכביד את ליבו, והשם הכביד את ליבו. למה? זה העונש. אדם צריך להיזהר, לראות, אין, בורא עולם עשה לי, נתן לי סתירה. למה הוא נתן לי סתירה? ללמוד מה, מהצביטות. בהתחלה בורא עולם נותן צביטות. הוא רואה שאתה לא מתערר מהצביטות, אז הוא נותן לך דחיפות. הוא רואה שאתה לא מתערר מהדחיפות, אז הוא נותן לך סתירות, ויש גם בעיתות ויש גם נגחות, השם ישמור. נגחה מהשם זה מעיף אותך מהזירה, זה נוקאוט בכלל. אתה לא יודע, רואים אנשים שחולים במחלות, לא עוזר להם, לא כסף, לא, כלום לא עוזר להם. כלום לא עוזר להם. אז זה, זה צריך לראות, לראות מה בוא שעולם, מה אתה רוצה ממני? למה, למה זה ככה? לחפש תמיד, להיות בחיפוש. מה בוא עולם רוצה ממני? אולי רוצה ככה, אולי רוצה ככה. אולי עשיתי ככה, בוא אולי, בוא עולם, תעזור לי, קשה לי. תגיד השם, קשה לך, למה התשובה קשה לך? ואתה הכל מחזיק על עצמך, אבל אם הכל תשליך על השם, אז התשובה תהיה קלה עליך. וכל דבר אתה סוחב על עצמך. תשליך על השם הכל. הכל תשליך על השם, הכל. ונכון, יש לך עכשיו ניסיון. לאדם בניסיון צריך באמת, שיש לו ניסיון, באמת כל דבר להקדים את האמונה לשכל. כמו שאמרנו, כשקיבלנו את התורה, אמרנו נעשה ונשמע. קודם נעשה, אחרי זה נשמע. מה זה נעשה ונשמע? זה לזרוק את השכל. זה קודם כל להקדים את האמונה לשכל. וככה האדם צריך כל הזמן. קודם כל מקדים את האמונה, נעשה. קודם כל אני עושה מתוך אמונה. אחרי זה יש פה שכל, אני אקדים את השכל. כי לפעמים השכל הוא האויב של הבן אדם. כי השכל מראה לך שרע לך עכשיו. השכל מראה לך שזה לא בסדר מה שהשם עושה איתך. כאילו, כי אדם בא עם תוכניות. אדם בא עם תוכניות, וטוב שהוא מתכנן, אבל, אחרי הכל תדע מי שולט. אתה לא שולט פה על העניין. בורא עולם הוא שולט. בורא עולם שולט על כל עסק. אז אם בורא עולם שולט, אז תשחרר, אז תרפה. נכון שאתה רוצה, אבל ברגע שאתה רואה ש, שלא הולך לך, אז אל תיפול לעצבות, אל תתייאש. נכון שאתה צריך, אם זה דבר בקדושה, נכון שאתה צריך להמשיך להתפלל, אבל אחרי הכל, בורא, מה שאתה רוצה בורא עולם, אתה רוצה ככה, מה שאתה רוצה, גם אני רוצה, אני רוצה את מה שאתה רוצה. החלטתי להאמין בך בורא עולם, החלטתי להאמין בך, אתה רוצה ככה, גם אני רוצה ככה, מה שאתה רוצה. ולהתעורר, להתעורר מהצביטות, לא חכות, לא להיות כמו, לא לקבל את קליפת פרו, שאחרי כל המכות לא נכנע, לא נכנע, לא, תתעורר, כבר מהצביטות תתעורר. תתעורר, אדם צריך להתעורר. לכן רבי נחמן בסלב כתב סיפור מעשיות, כי הוא אמר שהם מעוררים מהשינה, כי אדם יכול לעבוד את השם, והוא בשינה, הוא נמצא בשינה. הוא נמצא בשינה. אדם צריך לצאת להתעורר. להתעורר, ממש, להתעורר. להתעורר זה לעשות תשובה. נכון שנפלת, נכון שזה, אבל תדע, יש תשובה. יש תשובה. זה שהאריזל אומר, האריזל אומר שכל שלוש שניות הבורא מחדש את הבריאה. כל שלוש שניות בורא עולם מחדש את הבריאה. כל שלוש שניות. אז מה, מה שאנחנו אומרים, מטובו מחדש, כל יום תבין מעשה בראשית. וזה כל שלוש שניות, מה הכוונה אלינו? מה זה קשור אלינו? שכל שלוש שניות בורא עולם מחדש את הבריאה. שעכשיו אדם נמצא באוטובוס. יש לו מסלול.
כל אדם יש לו מסלול, יש את האוטובוס שלו, יש את הנהג שזה בורא עולם, לוקח אותו לתשובה, לדרך שלו, לפי שורש נשמתו. ולפעמים, נכון, אנחנו תמיד רוצים להיות בצד ימין, אבל פתאום מוצאים את עצמנו בצד שמאל. יש לנו יצרה. זה ככה נבראנו, נבראנו מיצרה, שהוא רק רוצה את האבות, ורק רוצה כסף, ולברוא, את כל העולם הזה הוא רוצה, ונמצאים גם בעולם שלא רואים את השם, ולא רואים כלום, ומתוך כל זה אתה עושה משהו לכבוד השם, זה יקר מאוד בעיני השם. אז מתוך כל זה, אז יש לך אדם, יש יצרה, ולפעמים אתה מוצא את עצמך בצד שמאל. ומה זה הכוון לצד שמאל? לצד שמאל, זאת אומרת, יצאת מהרכב, יצאת מהאוטובוס. פלט אותך, יצרה, דוחף אותך, מוציא אותך מהאוטובוס. של הדרך שלך, של התשובה שלך, של התיקון שלך. ואז אתה נמצא, תדע לך, נפלת מהאוטובוס? נפלת מהמסלול שלך? חטאת, נפלת, הכל טוב. תדע, עוד 3 שניות יש עוד אוטובוס. עוד 3 שניות יש עוד אוטובוס, עד השם. עד בור העולם. עד הנתבה. עכשיו, אם אתה עוד פעם נפלת, עוד פעם, עוד 3 שניות, עוד פעם מתחדש העולם. זאת אומרת, עוד פעם יש עוד. רבי נחמן פסר אומר, שעושה כל יום כמה פעמים התחלה חדשה. כמה פעמים. כמה פעמים הוא היה עושה התחלה חדשה. נכון, קשה לשמור את העיניים. נכון, זה עוד פעם תעשה התחלה חדשה. עוד פעם תתחיל. עוד פעם תתחיל. קשה לך ללמוד, עוד פעם תתחיל. עוד פעם, נעשה. רבי נחמן אמר ברסלב, אמר תנסה, תנסה, תנסה. אל תפסיק לנסות. ודבר עם השם, תגיד לו בראש העולם, תעזור לי. כל פעם שאתה בהתבודדות, אתה עושה התחלה חדשה, בראש העולם, הנה, חטאתי, אביתי, פשעתי, עכשיו אני עושה התחלה חדשה. זה, אדם צריך לזכור את זה. לכן אנחנו אומרים, למה מברכים הרי כל יום שלא עשה ניגוי? ברך פעם אחת בחודש שלא עשה ניגוי. למה כל יום אתה מברך שלא עשה ניגוי? למה? כי כל יום אתה בריאה חדשה. כל יום אתה צריך לברך. זאת אומרת, עוד פעם עשה אותך יהודי, עוד פעם עשה הוא לא עשה אותך גוי, עוד פעם, עוד יום הוא לא עשה אותך גוי. אתה צריך לשמוח בזה ולברך. אבל זה רק מראה על החידוש של העולם. אז למה אדם נופל לייאוש וחושב, לא, אין לי תקנה? כי אדם יש לו, הוא נמצא, יש לו מחלה. המחלה זה רדיפה עצמית. יש אחד, יש לו יותר רדיפה עצמית, 80%, יש אחד 70%, יש אחד 60%, יש אחד 10%. אבל כולם חולים במחלה הזאת. ועכשיו, רבי נבי יצחק בנדר אמר שאם נצייר את המחשבות, אנחנו נראה איך היא זזה כל הזמן, איך היא פתאום ככה חושבת, איך היא ככה חושבת. פתאום ככה חושבת, פתאום ככה חושבת. המחשבה היא כל מן זזה. ואם אדם עכשיו, אם עכשיו אני אשים פה, עכשיו אני אבוא עם עוד מישהו, והוא יגיד לי את המחשבות שלי, אז המחשבות יהיו ככה. מה? עוד פעם נפלת? אתה חוטא? ככה, כל פעם. צייר את המחשבות שלך. עכשיו תגיד עכשיו לבן אדם את המחשבות שלך. תראה איזה, כמה ביקורת יש על עצמך. כמה יצירה פותח לו תחנת רדיו במוח ומשדר לו שיסנה את עצמו, ורק תראה, לא עשית תשובה, ותראה איפה אתה מונח, ותראה מה קורה איתך. לא תכה ליהנות מהמצוות בכלל, לא תכה לשמוח מהכיפה שלך, לא תכה לשמוח מהדברים הקטנים, לא תכה לשמוח, לא תכה לאהוב את עצמך. אדם צריך לאהוב את עצמו, לראות את הטוב שיש בעצמו. לראות את הטוב שיש בעצמו, לשחרר מהרדיפה העצמית הזאת. תראה כמה ביקורת יש על עצמך. אתה לא בסדר. עוד פעם לא. אין לך ירד שמיים. ככה וככה כל הזמן אדם לאט לאט מאמין לזה ונופל ומתחיל לחשוב. הוא לא מאמין בעצמו כבר. הוא לא מבין שהוא נשמה אלוקית. כל יהודי זה אור גדול. כל יהודי זה חלק אלוק ממעל. יהודי, אתה רק רוצה לעשות רצון השם. זה אתה. מה אתה? מה זה? למה אנחנו בבוקר אומרים אלוקי נשמה שם תביא תאורי. תאורי, שאפילו אדם לא יודע אפילו מה שלא עשה בלילה. קם בבוקר, אלוקיי, נשמה שתביא, תאוריי. כי זה הנשמה, זה אתה, אתה זה הנשמה שלך. אתה זה לא הבגד, אני זה לא הבגד. אני זה הבגד? לא. אני זה הנשמה, אני רק רוצה לעשות רצון השם, זה אני. היצר מבלבל אותנו ומבלבל אותנו, לכן כבר אדם מתייאש, וגם אם הוא לא מתייאש, הוא כבר דה, הוא אומר, יאללה, יאללה, זה, אני לא מתקדם אפילו. טוב, הגעת, זה טוב, תתקדם. תתקדם, תרצה תשובה שלמה.
תרצה תשובה שלמה. אל תוותר לעצמך. תרצה לתקן את כל המידות. כל המידות תרצה לתקן. לצאת מכל הרע שלך. בוא שעון תפוא, עזור לי לעשות, תעשה לעזור לי לעשות, שיהיה ממר מתוק. הכל נהיה מר. בוא שעון, תעזור לי שיהיה לי מתוק. התפילה, מתוק, היהדות, מתוק השבת. תעזור לי, בוא שעולם, תעשה ממר מתוק. זה התפילה שאדם צריך להתפלל. זה התפילה. זה התפילה, תעזור לשמור את העיניים שלי, לא לוותר, אין, אני רוצה לשמור את העיניים בשלמות. שהרצונות שלך יהיו עד הסוף. נכון, אתה לא נופל משום דבר, אבל הרצון עד הסוף, בוא שעולם. נכון שאני גם הולך לפי התוכנית שלך, אתה שולט בו עולם, יש לך תוכנית, אני לא מתארך בתוכנית, אבל אני רוצה. נכון, פתאום אתה רואה שלא הולך לי. בסדר, זה לא אומר שזה לא כסדר, זה כמו עכשיו אומרים לו בן אדם, אומרים לו, תשמע, הוא נוסע, הוא מתחיל להסתבך, נוסע מרחקים, פתאום הוא רואה שהוא נתקע בפקקים, ומגיע לאיזה מקום, ובסוף אומרים לו, תשמע, הוא רואה שזה לא המקום בכלל שהוא רצה להגיע, והוא מתחיל להתעצבן וזה, אבל אם היו אומרים לו, תשמע, עשו לך יום הולדת, והמקום שהגעת הרחוק הזה עם כל הפקקים, דרך שם בסוף יש לך את המקום שאנחנו חוגגים לך בהכל, אז הוא ישמח. נכון, נכון, עכשיו אתה, אבל תדע שיש, תתרחב קצת, יש תוכנית יותר רחבה ממה שאתה חושב, שזו תוכנית של בורא עולם, שיותר, יותר, יותר, יותר ממך, קצת ענבה מה שנקרא. קצת ענבה, מה, אתה יותר חכם מבורא עולם? אתה יותר חכם מבורא עולם? אתה יותר חכם, בורא עולם רוצה ככה. אתה עכשיו לא רוצה? אתה חושב שאתה מבין יותר מהשם? אתה חושב שאתה מבין יותר מבורא עולם? יותר מבורא עולם אתה מבין? קצת ענווה, זה מה שאני אומר, אדם אחד, לכן כשאדם הולך עם האמונה, אז כמה שחוכמה הוא מקבל, אז הוא מקבל יותר שפלות, יותר ענווה. כמה שיותר חוכמה הוא מקבל, הוא מקבל יותר שפלות, יותר ענווה. וגם רואים את ה... כשאדם אין לו ענווה, אז הוא כל הזמן מתלונן. כל הזמן הוא לא מרוצה מהחיים שלו, כל הזמן לא טוב לו. כי הוא כל הזמן... הוא מתלונן, כמו עם ישראל, יצאו ממצרים, יאללה, התחיל התלונות. התחיל התלונות. ויאמר משה בטט אדוני לכם בערב בשר לאכול, ולכם בבוקר לסבור בשמו אדוני תלונותכם. אשר אתם מלינים עליו, אנחנו מה? אז קודם כל, עם ישראל התלוננו. כל מה התלוננו. כל הדרך שהם היו במצרים, הם התלוננו. ואיך אתה זה? מה, הבאת אותנו לפה למות? ישר שראו את הים, שמול ים סוף ומאחור המצרים, מה, הבאת אותנו למות? מה, אבל תראו איזה ניסים השם עשה לכם. הצעקו לשם, מה אתם רוצים? למה להתלונן? ואחרי זה, אין לנו אוכל, איזה יופי, היה לנו במצרים, היה לנו סיר בשר ולחם בבוקר, מה? אבל צעקו לשם, כל דבר, כל פעם התלוננו. כל פעם התלנו וכל ה... וזה. לכן אנחנו בגלות. אבל צריך לדעת שבורא עולם הביא אותנו לגלות. גם הדרך שעם ישראל עשה, זה לא הדרך הרגילה. הדרך הרגילה, אם עכשיו אני הולך ממצרים, אני מגיע לרפיח, מרפיח הוא הולך לפלישתים, אבל בורא עולם לא רצה את הדרך הקצרה הזאת. הוא ידע, הוא לא רצה שאיך שהם יוצאים מהעבדות, ישר שיצטרכו להילחם עם הפלישתים. אז מה הוא עשה? הוא העביר אותם דרך ים סוף, שזה בכלל לא הדרך. זה בכלל דרך ארוכה הביא אותם. למה? שיקבלו אמונה, שיקבלו ענווה, וזה כל העניין, בגלל זה אנחנו בגלות. בגלל זה אנחנו בגלות כל כך הרבה זמן, כי לפעמים הדרך הזאת, הארוכה הזאת, היא בעצם נותנת לנו את הענווה ואת השפלות, ובעצם אנחנו... ככה מתקרבים לשם. ככה מתקרבים לשם. כי בואו... כל העניין שאדם יפסיק להתלונן. כל העניין שאדם יראה שהכל זה חסד. זה שאני נושם זה חסד. זה שאני רואה זה חסד. זה שיש לי עכשיו בגדים זה חסד. הכל זה חסד. כי אדם עם האבונות שלו, זה כמו שאדם עכשיו קרא הכל, קרא את כל
כל הצינורות שפע. אז זה שיש לך שפע, אתה צריך להגיד תודה על זה. כמו שאדם עכשיו יושב בבית חולים. יושב בבית חולים, כולו מחובר לאינפוזיה, צינורות, והוא קורא את כל הצינורות. זה שהוא חי, זה שהוא עדיין יש לו... זה חסד, זה רחמים. זה צריך אדם לדעת, הכל זה חסד. כל שנייה, הכל זה חסד, כל שנייה שאתה נושם, שאתה רואה, שאתה... אפילו בתשובה, כל שנייה שאתה בתשובה, כל שנייה זה ברור עולם, זה חסד. כל שנייה שאתה מאמין בשם, ששריעת שמיים, זה הכל ברור עולם, הכל זה חסד. אם ברור עולם, איפה הוא מחזיק אותך עם שתי ידיים ברור עולם? וזה אדם צריך לראות, שהכל זה חסד, וזה ישראל. ישראל זה שיר קל. ולשיר לשם, לשיר לשם בכל מצב, בטוב וברע. לשיר לשם. וזה היה אז ישיר משה, כתוב ישיר מעתיד, מילה של עתיד, ישיר בעתיד. למה ישיר בעתיד? כי זה הגאולה, זה משה רבנו, זה הגואל, שהוא ישיר לעתיד לבוא. כי כל העולם הבא, הכל זה רק שירה, תודה והודעה. זה העולם הבא, העולם הבא זה רק שירה, תודה והודעה והלל. זה מה שיהיה, זה מה שיהיה בעתיד לבוא. כל הקורבנות בטלים, חוץ מקורבן תודה. עתיד לבוא כל הקורבנות בטלים, חוץ מקורבן תודה. מה יהיה? רק שירה, רק הלל. ואחרי כל הפסוקים של, של, ה, של, ה, של העתיד, של הגאולה, הם רק על שירה והודעה, כי זה מה שיהיה. זה רק מה שיהיה, רק זה. מה שיהיה זה רק תודה והודעה, זה מה שיהיה, רק אדם יגיד תודה. כל הקורבנות בטלים רק קורבן תודה. אדם צריך להגיד תודה, כל ממש להיות רגיל להגיד תודה. כי לכן אנחנו אומרים חייבים, אנחנו חייבים, אנחנו כל פעם אומרים, חייבים להודות לך. חייבים להודות לך, כל בוקר אומרים חייבים להודות לך, ואדם לא מודה. אדם יש לו שירה, כן? יש לו פסוקי דזמרה. מה זה פסוקי דזמרה? שתשיר את השירים, שתשיר את כל התפילה צריכה להיות שירה. כל התפילה צריכה להיות שירה. כל התפילה. אדם, בעלינו שבח, אדם אומר, עלינו שבח, בורח מהתפילה. עלינו שבח זה שבח שיהושע נכנס לארץ, אמר אותו. זה שבח, אדם כל היום צריך ללכת עם עלינו שבח. כל היום עלינו שבח לאדון הכל, לתת גבוהת צבר אישית. כל היום לראות הרחמים של השם, לראות איזה יופי השם, איזה יופי, איזה יופי, כמה לשבח אותו, לשיר לו, לזמר לו, וממש להודות לשם. ממש, כי זה מה שיהיה רק לעתיד לבוא. אז אם אתה לא רגיל בזה, אז מה תעשה בעולם הבא? מה תעשה בעולם הבא? רבי נחמן בן עזרא כותב בסיפור מעשיות שיבוא משיח, מה אתה חושב שיבוא משיח, מה יהיה? אנשים יחפרו קברים לעצמם. מה יחפרו גברים? איך אני... כמה התלוננתי? כמה התלוננתי? כמה התלוננתי? כמה בכיתי וכמה התלוננתי? במקום לראות את החסד שהכל זה היה הרחמים של השם, ולא אמרתי תודה, ולא דעתי לשם, ולא שרתי לשם. לא שרתי לשם, דוד המלך הוא כולו שירה, הוא כולו הלל. כולו הלל, כולו הלל, רק הלל והודעה. רק הלל והודעה, רק שירה, ואדם צריך ללכת בדרך של המשיח, דרך של משיח. משיח, רבי נחמן בעצם אומר, שהוא יהיה בן 13. וכמו שאדם מניח תפילין, ככה אדם יעשה שעה התבודדות. וכשאדם רגיל בהתבודדות, אז יבוא משיח, הוא לא ייבהל. הוא לא ייבהל. אנשים יבואו משיח, אנשים יבעלו, לא ידעו מה לעשות, אבל כשאדם גם הולך בדרך של הצדיק, של רבי נחמן ברסלב, הוא רגיל כבר בהתבודדות, אז הוא לא ייבהל, כי משיח הוא נשון מסיח. רגיל הולך, תיתן לו רק את התיקון, מה שהוא צריך, וזהו, הולך תעבוד, לך תתבודד, לך. זה כל העניין. וגם עכשיו אדם צריך לדעת ש... עזרת השם, שאיך אומרים, למה כתוב קריאת ים סוף? מה העניין של הקריאה? קריאת ים סוף, למה זה קריאה? כי כמו, מתי קוראים ביהדות? קוראים, יש באבלות, באבלות קוראים. באבלות אנחנו קוראים. מה קרה קוראים? קוראים, הכוונה נפרדים. שברון המרצה שיהיה קריאת ים סוף, שיהיה קריאה, זאת אומרת שיהיה התפרדות. התפרדות ממה? התפרדות מעבודה זרה מהכפירה.
שבעזרת השם נזכה לגאולה שלמה, ולצאת מכל הכפירות, באמת להיפרד מהכפירות, להישאר רק עם האמונה שבורא עולם איתנו, והשם ממש, כמו שאמרנו מההתחלה, השם צילך על יד ימיניך. אמן כן יהי רצון.